בשנתיים האחרונות לא חסרו ימים של אבלות וצער, ורק לפני חצי שנה הבאנו לקבורה את ג'ודי היקרה. אבל שבת שעברה היה שבת נחמו, שבת בר מצווה שלי. בשבת נחמו פותח את פרקי הנחמה. אמרנו, זה דוקטור בן ששון מטפל ב... לא, זה דוקטור אבל מיד אחרי פרשת נחמו בא, ט"ו באב. לא נהוג לערבב שמחה בשמחה, אבל הרב אצל לאה פסקה שבט"ו באב מותר. חג האהבה, אהבה לקרובים יותר, אהבה לקרובים פחות יותר. שלום, מה נשמע? סיבות למסיבה יש הרבה. הולדתה של אופליה, לא, אמליה, ו... כן, אופליה. הולדתה של עמליה בטקס האולקרש שנעשה לה עוד מעט, ויואל יסביר במה מדובר. באותה הזדמנות לחגוג את כניסתם של ענבל ויונתן לחיק השבט. הם כבר הספיקו ללמוד מה זה השבט, לא פשוט, לא פשוט, ושזה מחויבות לא פשוטה. ידיים למידה. מחויבות לא פשוטה, אבל עם הרבה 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 שמחות. ועוד מעט אנחנו, וברוכה הבאה אבלין, עוד מעט אנחנו נחגוג את החתונה של דוד, שכולכם בטוח תהיו שם. עוד סיבה לשמחה, הולדתו של יונה מקס, שהוכנס לברית של אברהם אבינו. החלטנו לעשות טקס מאוד צנוע ומאוד מאוד משמעותי, אז כל מי שלא הספיק, עכשיו, זו ההזדמנות, נעשה לו עוד ברית קטנה. זה גם יום הולדת, אבל היא לא הגיעה עדיין, ואנחנו נאכל עוגה, ואנחנו אומרים לה יום הולדת שמח לטליה. טליה, הגעת? לא, לא מפתיע. מזל טוב, טליה. לא, טליה בדרך, אני יודע שהוא התחיל להכין עוגה, רק כשאישרתי באימייל שהוא יכול להכין עוגה. זה מוקלט, זה מוקלט. למרות שאת לא איתנו תהיה עוד מעט. זה מוקלט. וגם ברכה שכולם נעשה, ברכה שכולם נעשה של ברוך שקראנו, הנה בתוך ההריסה עבודת הדוקטורט, בשעה טובה של חיים מלך. עכשיו עוברים לפרק אחר, עוד לא הגיש אותו, הוא הציג, הוא הגיש אותו, עוד לא הציג אותו, אבל בשעה טובה. אלוהים עוד לא קיבל את העבודה. אם כן, סיבות רבות למסיבה, ואכן היום בט"ו באב,
מזל טוב, כן, נחדה לאבלין, אבל עם משפחה כזאת גדולה, כל יומיים אפשר לחגוג, או רבינה, או מפה, עוד מעט יש מפה של מישהו, וכמובן, תודה רבה ללאה, שלא רק שהכינה הכל, לא רק שסדרה הכל, גם תכננה מתי ייוולד יונה מקס, ומתי... וכידוע שהביאה את כולנו עד הלום. שכחתי, והחודש רובדים ימי הולדת אינסופים, זה גם עידן, זה גם ניסן, וגם עדה, גם מישל, גם אני, ושואל עוד מעט. גם טליה. אתה אובי פיונסה עם גדיאל. קודם כל זה נהיה לי פחות ופחות נעים בגלל שתמיד היה אבא שהיה עושה את הטקס בשנים האחרונות לצערנו חוץ מפעם אחת שזה היה יותם, זה תמיד אני הטקס הוא טקס עתיק, כבר מופיע בתוספות. תוספות זה פרשנים של אזור אשכנז מהמאה ה-12 וה-13. הטקס נקרא הוליגרף. אף אחד לא כל כך יודע מדוע. יש מספר הסברים, תירוצים יותר נכון. האחד זה... כן, בדיוק. האחד שהוא נראה הכי פחות הגיוני הוא בעצם שיבוש ממילה צרפתית שהוא תרגום של להרים את ההריסה. השני בכלל קשור לעניין של מגיה. השלישי שהוא נראה הכי הגיוני הוא בא להגיד מהגרמנית הולקריישן, שזה אומר לצעוק את השם החול, וזה כבר מביא אותנו למסורת. המסורת הייתה גם לבנים וגם לבנות, לא כמו היום. בגלל שלבנים היו נותנים שם כמו היום, השם העברי במהלך הברית מילה, ובאזור אלזס כבר אז היו לבנים גם שם לא יהודי. בדרך כלל קשור לשם היהודי, למשל אם היה נקרא יהודה, היום קוראים לו יהודה לייב. לייב מלשון אריה, בגלל הברכה של יעקב, והשם בעצם באלזסית יהודי זה בעצם היה לייב, או דובר, שזה התרגום. אז היו אומרים, בטקס שאנחנו אומרים, מה השם לא לעלי על התורה. היו עושים את אותו הדבר לבת, כי לבת לא היה ברית מילה, לכן לא היה טקס, זה היה טקס של קריאת השם בעצם. מה שנקרא, מאחר ו... עם הזמן נותר רק לבנות, ומסתפקים לברית מילה בשביל הבן. לגבי הטקס עצמו, הטקס בעצם מקשר בין הילד לבין המסורת, ולכן זה מתחיל בקריאת הפסוקים הראשונים של התורה והפסוק האחרון, מקשר בעצם לכל התורה כולה, וזה נגמר בשתי ברכות, ברכה לילדים, הברכה של יעקב לילדי יוסף, המלאך הגואל,
והברכה של ההורים, שזה גם ברכת הכהנים. זה יכול להיות שלוש ברכות אם יש כהן כאן. באמצע, הטקס הוא שהילדים האחרים הגדולים עונים למי שעושה את הטקס, ששואל איך קוראים לילדה, והם צועקים משהו לילדה ומרימים את ההריסה. זה קשור להסבר הראשון, שזה פה לקרש להרים את ההריסה. זהו, זה ה... אז הילדים, כל הילדים, כל הילדים, כל הילדים, כל הילדים, Joel. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, את יעקב איש וביתו באו. ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו, ואוהל מועד אמור. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני, ואוהל מועד אחד. החודש השני בשנה השנית לצאת הארץ מצרים, זבור אליה דברים אשר דיבר משה כל ישראל בעבר הירדן במדבר. מול סוף בן חמן ובן תופל ולבן בחצרות ודזהב, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה בעיני כל ישראל. רגע, עכשיו המלאך קורא אותי, כן? רגע, עכשיו קוראים לבת? אמריה! יופי, ידע. לא, אפשר לביא? אפשר לביא?
זה סיונאוס קרקע.